שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלו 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 פלו. סוינט לי. התגלחתי, היה לי שפם ככה וזקן ככה, התגלחתי ופה ג'יפה, הכל הורדתי. חוץ משיער המטוטלת שרק קיצצתי אותו, אבל לא. כדי שאני אוכל לעשות סוינטלי. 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 אתם יודעים מה זה סוינטלי? ראיתי היום מישהי רשמה בטעות סוינקלי עם קוף, אבל לא, זה צעיר עם טט. סוינטלי. סוינטלי. זה כמו סרטנלי. זה המילה הזאת. סרטנלי. סרטנלי. סוינטלי. סוינטלי. שיהודי זקן אומר אותה כזה, סוינטלי, בארצות הברית. סרטנלי, בהחלט, סרטנלי, לא משנה, סוינטלי, סוינטלי. פעם היה סדרה שקראו לה סטוג'ס. The Three Stooges, שלושת השובבים השוטים, לא יודע איך לתרגם את זה, שהם הביאו מכות אחד לשני, ואז הוא אמר, סוינגלי, זה היה לפני ממש הרבה שנים שזה היה שחור לבן. אחרי זה היה סרט בשנות ה-80, עוד תוטרות, גם סוס וגם חכם. סרט קומדיה על סוס מדבר. ולסוס היה קרוב משפחה שהוא גם סוס, והוא ראה את הסטוג'ס בטלוויזיה בעורווה, ואז הוא אמר, סוינטלי, סוינטלי, הבנתם? זה סוינטלי, לא משנה. בקיצור, עכשיו אני צריך לעשות סיכום של השנה, סיכום של 2023. 2023 היה שנה, נסכם את השנה. בהתחלה היה ינואר, אחר כך היה פברואר, אחרי זה נהיה מרץ, ואז אפריל. סתם, לא משנה. ב-2023 היה טבח נוראי בשביל העשירי, ואחרי זה נהיה מלחמה. זה אתם יודעים. אפילו אם אתם צופים בעוד 20 שנה, בטח אתם יודעים, שהיה טבח ענקי ומלחמה ב-2023. ונראה שהיא תמשיך גם ל-2024. אז זה משהו שהיה ב-2023. מבחינת יוטיוב, אני בדקתי וראיתי שהיה לי בשנת 2023, בשנת 2023 היה לי 2 מיליון צפיות בשנה. 2 מיליון צפיות, זה הרבה. כשהתחילה השנה היה לי 23 מיליון, ועכשיו מסתיימת השנה ויש לי 25 מיליון. 25 מיליון צפיות. אם רוצים לדייק, אז אני יכול לדייק יותר, ואני אגיד לכם שיש לי, כרגע יש לי ביוטיוב 25 מיליון 281 אלף צפיות. כמה סרטונים יש לי ביוטיוב? כרגע יש 6,705. 6,705 סרטונים שעשיתי ביוטיוב מאז 2007. 16 שנים. 16 שנים וחצי. עשיתי 6,705 סרטונים.
עכשיו נפתח מחשבון, נרשום 16.5 כפול 365 זה 6,022 ימים. זאת אומרת שאני עשיתי יותר מסרטון ביום בממוצע 16.5 שנים כל יום סרטון ויותר מזה, יותר מכל יום סרטון. היה 6,000 ימים, ואני עשיתי 6,700 סרטונים. וואי וואי וואי. אני מזמין אתכם לראות את הסרטונים הישנים שעשיתי. גם אם לאחרונה אני עושה דברים מפגרים ושטויות, אז שתדעו לכם שזה לא היה תמיד ככה, ובהתחלה היה... ובאמצע גם. במהלך השנים אני גם עשיתי סרטונים מושקעים, וגם עשיתי קליפים, שירים מקוריים, מערכונים, האחים שניצל, קונפיאדה, עשיתי מלא דברים. ואני מזמין אתכם עכשיו לקראת השנה החדשה, 2024, ובכלל בשנים הבאות. תראו את הסרטונים הישנים שלי, תיכנסו, כשאתם רואים סרטון אבא קריר, תלחצו על אבא קריר, תלחצו על השם אבא קריר, ואז אתם מגיעים לדף האישי שלי ביוטיוב, ושם אתם יכולים לראות סרטונים, ואתם יכולים לראות הכי נצפים, ולראות איזה סרטונים קיבלו הכי הרבה צפיות, יש לי את הסרטון עם הכי הרבה צפיות שקיבל מעל מיליון. אוי, רגע. 1,261,000 הסרטון עם הכי הרבה צפיות. יש לי את השיר קאקי מחייך שהוא קיבל 455,000 צפיות. שיר הרולאפס 357,000 צפיות. יש סרטון שיר הקאקי נגד שיר הפלוצים, איזה שיר ינצח, זה 214,000 צפיות. זה אחד הסרטונים שאני הכי גאה בהם, למרות השם שיר הקאקי ושיר הפלוצים, כאילו אנשים באים אומרים אתה עושה שטויות לילדים מפגרים שיר על קאקי ופלוצים, אבל זה שירים גאוניים. אתם צריכים אל תשפטו את הספר לפי הכריכה שלו, אל תסתכל בקנקן אלא במה שבתוכו. אז תראו את השיר הזה. בקיצור, יש לי הרבה סרטונים. עכשיו נגמר לי המצלמה פה, הולך להיחבא, אז אני אגיד לכם להתראות, ותודה שצפיתם, ותראו עכשיו סרטונים ישנים שלי. וואי וואי, איזה פלאי פלאים שאתם הולכים לראות. איזה כיף לכם שאתם הולכים לראות סרטונים ישנים של אבא קריר. איזה כיף, אני מקנה. אני גם אכנס. יאללה, להתראות.